מה שאנחנו רואים לנגד עינינו זה משהו שונה לחלוטין, זה ממש לקחת, ואת בתור גברת שבוגרת המערכת ומכירה את המערכת, יודעת עד כמה הקורס מפקחים, הוא באמת קורס שאין לו אח ורע בחוץ. ולבוא ולקחת משהו במתכונת הזאת, אני באופן אישי בוגר קורס מפקחים במס הכנסה, ואין שום ספק שמה שלמדנו שם, זה דבר שבמסגרת הלימודים הרגילים, אתה פחות נחשף, לבוא ולפתוח את זה גם כלפי חוץ, ממש במתכונת מלאה וכו'. טוב, רבותיי. כן, לא, זה לא משנה. זה לא משנה, אנחנו שמחים במי שנמצא והכל בטוב. טוב, אוקיי, רבותיי. רבותיי, אנחנו מתקדמים. מה שעשינו עד כה, ראינו את החוק העיקרי. ראינו את החוק העיקרי, את פרק 51 לחוק מיסוי מקרקעין, שהוא עוסק בפטור ממס שבח בעת מכירת דירת מגורים מזכה. ראינו את תנאי הפטור וכולי. רבותיי, ראינו את ההוראות שהן נכנסות לתוקף מהראשון לראשון 2014, למעט ההוראה האחרונה שאליה התייחסנו בסעיף 49 ז, שמי שהתבונן במצגת יכל לראות שהיא נכנסה לתוקף כבר עכשיו, כבר בראשון השמיני 2013, היא כבר נכנסה לתוקף. למעשה בזה סיימנו את החלק הראשון, שבו ראינו את החוק העיקרי, אבל חלו עוד שינויים שאליהם אנחנו נתייחס עכשיו. כמה מילים לפני שאנחנו נכנסים לשינויים. רבותיי, על המצב כיום, על פרק הזמן, החודשים הבודדים שנותרו בידינו. רבותיי, תשומת לבכם, זה פרק זמן שבהחלט, בתור עורכי דין, כדאי לנו, ואולי אפילו מחובתנו בחלק מהמקרים, לידע את הלקוחות שלנו להזדמנויות שקיימות, שאפשר עדיין למכור ללא המגבלות שקבועות בתיקון 76 לחוק. רבותיי, זה אומר שניתן למכור דירה ללא מגבלה של תקרה. בחלק מהמקרים זה יכול להתברר כמשמעותי מאוד, מעל 4.5 מיליון, דירות יוקרה וכולי. זאת נקודה ראשונה. רבותיי, בנוסף, הפטור כפי שהוא כיום חל כמובן גם על תושבי חוץ. זה אומר שאם יש לנו לקוחות שהם תושבי חוץ, כדאי לידע אותם בדבר הזה. דרך אגב, תושב חוץ שימכור אחרי הראשון לראשון 2014, מה יהיה דינו? יהיה לו ליניארי, רבותיי. נכון, נכון. טוב, רבותיי. רגע, אל תדלג על זה. אוקיי. לא, אז תושב חוץ יהיה לו מס רגיל, אבל הרגיל לדירת מגורים מזכה. מה זה הרגיל לדירת מגורים מזכה? רבותיי, זה הליניארי המוטב. זה הרגיל לדירת מגורים מזכה. בהחלט כן, בהחלט כן, בהחלט כן. טוב, רבותיי, סעיף 49 ו, התקופות הן עדיין התקופות שהיו אז. רבותיי, תשומת לבכם. שינוי שאני לא התייחסתי אליו מקודם, כולו בפרק 51, הגדרת קרוב. סעיף 62 לחוק מיסוי מקרקעין, הסעיף שעוסק במתנות בין קרובים, עבר שינוי. השינוי בא לידי ביטוי בכך שחלק מהקרובים שהיו מנויים או שעדיין מנויים בהגדרת קרוב בסעיף 1 לחוק, לא חל עליהם סעיף 62 לחוק. כלומר, מתנות בין קרובים שפטורים ממס שבח, לא חל כאשר מדובר על מתנות בין אחים. רבותיי, אחים לא נחשבים כקרוב לעניין סעיף 62. למעט, אם הנכס שניתן במתנה, מקורו בירושה, או במתנה מההורים, או מהסבא והסבתא, מהורי הורים וכו'. במקרה כזה יחול סעיף 62. אבל אם הנכס מקורו לא במתנה מההורים, לא בירושה מההורים, הרי שסעיף 62 לא יחול. תשומת לבכם, תיקון החקיקה הזה, ממתי הוא בתוקף? התשובה היא כבר היום. דרך אגב, יש לקונה שזה פשוט פלא איך היא נוצרה, מכיוון שהמחוקק תיקן את סעיף 62 בכל הנוגע למס שבח, אבל מה הוא שכח לתקן? את תקנת מס רכישה, תקנה 20א, 20א, 21, נותרו שם על כנם, ולא חל השינוי הרלוונטי,
אין שום ספק שרשות המיסים מתכוונת לתקן את זה. זה פשוט, זאת פשוט טעות. גם התיקון של סעיף 49 ז' שהזכרנו אותו קודם לכן, הוא כבר ממתי? הוא כבר מהיום. חברים, בואו נעשה קצת הפסקה מהנושא של דירות מגורים, מכירת דירת מגורים, וכן או לא פטור ממס שבח. בואו נאמר כמה מילים על מס הרכישה. חלו שינויים במס רכישה שראוי להכיר גם אותה. ראשית, כבר החל מהראשון לשמיני 2013. שיעור מס הרכישה הרגיל לנכס שהוא לא דירת מגורים הוא 6%. בניגוד למצב הקודם, שבו מה היה שיעור מס הרכישה הרגיל? 5%, הוא עלה שיעור מס רכישה באחוז אחד. רבותיי, תשומת לבכם. 6% זה גבוה או נמוך? התשובה היא תמיד בחיים תלוי. רבותיי, תלוי מכיוון שאם אנחנו רוכשים דירה שהיא יקרה, ואם הדירה הזאת היא לא דירתנו היחידה, הרי שכפי שנראה עוד מעט, אנחנו מהר מאוד נתגעגע לשיעור מס של 6%. תכנון מס צפוי בדירות יוקרה הוא תכנון המס הבא. רבותיי, אם אני קונה דירה שכזאת, הרי שכדאי לשקול לרכוש את הדירה טרם השלמת הבנייה. אם אני רוכש את הדירה טרם השלמת הבנייה, כאשר אין התחייבות מטעם המוכר להשלים את הבנייה, אלא מי ישלים את הבנייה? אני, רבותיי, אני, במקרה כזה הנכס שנמכר הוא לא דירת מגורים. אם הוא לא דירת מגורים, מה שיעור המס שיחול עליו? 6%. הללויה, בהשוואה למדרגות הגבוהות יותר, שעוד מעט אנחנו נראה אותם. רבותיי, זה יכול לחסוך לא מעט כסף כאשר מדובר בדירות יוקרה. כמובן, תכנון מס כזה, כמו תכנוני מס אחרים, צריכים לעשות בשום שכל, מכיוון שלא פעם אותה פעולה עצמה, אם היא מתבצעת בדרך מסוימת, היא תהיה קבילה, ואם היא מתבצעת בדרך אחרת, היא עלולה להיחשב כתכנון מס בלתי קביל, כי עסקה מלאכותית לפי סעיף 84 לחוק, ואז כמובן יצא שכרנו בהפסדנו. רבותיי, תשומת לבכם, בתקנות נקבע שיש מקרה של החזר 1% מס רכישה, כאשר רכשנו קרקע, שילמנו עליה כמה מס רכישה? 6% מהיום. בחלק מהמקרים נקבל החזר של 1% מס רכישה, כאשר התקיימו כל התנאים המצטברים הבאים, כאשר מס הרכישה לא נתבע כניקוי במס הכנסה, כאשר קיימת תוכנית בנייה, מאפשרת בנייה של דירה אחת לפחות, וכאשר בפועל התקבל היתר בנייה תוך 24 חודשים על גבי המקרקעין הללו. מה המטרה של ההוראה הזאת? לעודד בנייה. לעודד בנייה על מנת להגדיל את היצע הדירות, ואז אולי בדרך הזאת, להביא להורדת מחירי הדיור בישראל. רבותיי, שיעורי מס הרכישה, סימן שאלה, מכיוון שבאמת זה קצת אבסורד, אבל אין שם דרישה מפורשת שהבנייה תתבצע בפועל תוך פרק זמן נתון, ובהחלט ייתכנו מקרים של אבסורד, מקרה שניתן היתר בנייה, אבל היתר בנייה הזה בסופו של דבר לא מומש, או תוך פרק זמן כזה או אחר, ובהחלט יכולים להיות סימני שאלה בהקשר הזה. חברים, תשומת לבכם. מדרגות, רבותיי, תראו. אנחנו בסוף הדברים ניתן זמן בשמחה לשאלות, ואני גם אשמח להישאר כאן אחרי ההרצאה ולענות לשאלות ככל שהדבר יתאפשר. אני רוצה ברשותכם כן להתקדם על מנת לוודא שאנחנו מספיקים לראות את התמונה בכללותה. רבותיי, שיעורי מס הרכישה השתנו. כאשר הדירה היא אינה דירה יחידה שלנו, שיעורי מס הרכישה בין הראשון לשמיני 2013. עד סוף 2014, הם שיעורי מס רכישה גבוהים יחסית, אולי לא יחסית, גבוהים בכל קנה מידה, על חלק השווי שעד 1,089,000 לערך, יש לנו 5% מס רכישה, בין 1,089,000 ל-3,200,000 לערך, אנחנו ב-6%, לאחר מכן עד 4.5 מיליון, אנחנו ב-7%, מ-4.5 עד 15 מיליון, אנחנו ב-8%, מ-15 מיליון ואילך, אנחנו ב-10% מס רכישה. רבותיי, מדובר כבר בסכומים גבוהים מאוד, וכאן תזכרו את תכנון המס הקודם שהזכרנו. רבותיי, אדם שרוכש דירה, ויש גם עסקאות מהסוג הזה, בסכומים גבוהים מאוד, חשוף למס רכישה אדיר. אם הוא לא משלים את הבנייה, הרי שהנכס הוא לא דירת מגורים,
אם הוא לא דירת מגורים, רבותיי, בזה הרגע חסכנו אחוזים נכבדים למדי. תשומת לבכם, דרך אגב, אני מפנה אתכם כאן לפסיקה שניתנה יחסית לאחרונה בבית המשפט המחוזי בירושלים. זאת פסיקה ששם רשות המיסים ניצחה כאשר היא ביקשה לטעון שנכס הוא אינו דירת מגורים, מכיוון שהבנייה שלו טרם הושלמה. היא טענה את זה בשעתו לפני תיקון החקיקה, כאשר זה מה שהשתלם לה. תשומת לבכם רבותיי, שפסק הדין הזה על בסיס ההבחנות שנקבעו בו, בהחלט יכול לשמש אותנו כיום במקרה ההפוך, וכנראה שהרשות לא בנקל תוכל להתנער ממנו. הם יערערו, אתה אומר הפעם. טוב, רבותיי, תשומת לבכם לנקודה חשובה. אם יש לנו לקוח, או אם אנחנו בעצמנו רוצים לרכוש דירה נוספת, ובוודאי אם הדירה הזאת היא בשווי גבוה במיוחד, הרי שלתשומת ליבנו, שכבר מראש נקבע בחוק, שהמדרגות הגבוהות שראינו קודם לכן, יהיו בתוקף רק עד תום שנת 2014. החל משנת 2015, תחול הקלה מסוימת במדרגות הללו, וזה בהחלט חשוב, גם אם לא לחודשים הקרובים. אבל רבותיי, מי שיש לו לקוח עם דירת יוקרה, שהיא לא דירתו היחידה, ושיבצע לו את העסקה בסוף שנת 2014, ולא יזהיר אותו מכך שאם הוא יחכה פרק זמן קצר, אזי המדרגות צפויות לרדת, בהחלט חס וחלילה עלול למצוא את עצמו נחשף לטענות בדבר השלנו. רבותיי, תשומת לבכם, אם הדירה היא דירתנו היחידה, הרי שחלות עלינו מדרגות יותר מסבירות פנים, מסבירות מדרגות נוחות יותר, על חלק השווי שעד 1,470,000 לא ישולם מס רכישה כלל, מ-1,470,000 עד 1,744,000 3.5%, מ-1,744,000 עד 4.5% 5%, לאחר מכן עד 15,000,000 אנחנו ב-8%, ומעל 15,000,000, רבותיי, אם אין לנו דירה, וזאת הדירה הראשונה שאנחנו קונים, זה יעלה לנו ביוקר, מכיוון שזה כבר יהיה ב-10%. תשומת לבכם, בכל הנוגע, כן, זה יהיה תקף, זה תקף גם מ-2015 ואילה. נכון, אמת לאמיתה, אמת לאמיתה. רבותיי, תשומת לבכם, למספר הערות בכל הנוגע להגדרת דירה יחידה, יש כמה הוראות חדשות בהקשר הזה. ראשית, אנחנו מכירים את הקביעה שהייתה בעבר, שפחות מ-25% מנכס לא נספר. כיום, בהתאם לשינוי שראינו אותו כבר, השיעור הוא עלה לשליש. בנוסף, נקבע במפורש שאם יש לנו עוד דירה שרכשנו, אבל הדירה הזאת היא דירה חלופית לפי סעיף 49A, הרי שהיא אינה נספרת. מה הכוונה, רבותיי? הכוונה היא הרי ב-49A, זה אותו סעיף שדיברנו עליו קודם לכן, שהוא מאפשר לנו להתארגן, למכור שתי דירות קטנות ולרכוש דירה שלישית גדולה יותר. בהחלט ייתכן שרכשנו את הדירה השלישית לפני מכירת הדירות הקודמות. 49A מאפשר את זה. במקרה כזה נתפסנו בו זמנית עם יותר מדירה אחת. קובע כאן המחוקק במפורש שבמקרה שכזה הדירה החלופית לא תבוא במניין. בנוסף, נקבע במפורש שההטבה הזאת ניתנת רק לתושבי ישראל, כאשר היא חלה על תושבי ישראל או על מי שהוא תוך שנתיים הפך להיות לתושב ישראל. ושוב כאן אני מזכיר לכם את אותו טופס שנקבע בהקשר הזה, טופס שקובע מספר שאלות ומספר בדיקות שצריך לענות עליהן כדי שההוראות הללו יחולו עליהן. פה, אם אני מביא שהוא מהמדינת הולכים לא עוזר לך. לא עוזר לך, לא עוזר לך. סימן שאלה מה ההיגיון בזה, למה שם הרשות החליטה שהיא מוכנה להקל, לעומת זאת כאן, גם אם אתה מביא אישור כאמור, זה לא מועיל, לא מועיל. אוקיי, רבותיי, אנחנו... ההוראות נשארות, ההוראות נשארות. אני בסך הכל... נכון, אמת לאמיתה. בסך הכל התייחסתי רק לשלוש נקודות שבהן חלו שינויים. יתר הדברים נותרו על כנה. טוב רבותיי, רבותיי, עד כאן החוק כדרכם של חוקי המס במדינת ישראל.
היה ממש פשוט וברור, ולכן עכשיו צריך טיפה, טיפה לסרבל ולהקשות. אני מחייך, מכיוון שעכשיו אנחנו נכנסים אל תקופת המעבר. ובתקופת המעבר, שהיא תקופה ארוכה מאוד, בסך הכל היא תקופה שנעה מהראשון לראשון 14, עד סוף שנת 2017, ישנן הוראות נוספות. רבותיי, ישנן הוראות נוספות שהן נוספות על כל מה שאנחנו כבר יודעים. הן בנוסף למה שדיברנו על החוק העיקרי, חייבים להיות מודעים גם להוראות הללו. לאמיתו של דבר, הוראת המעבר הזאת, תקופת המעבר, והוראת המעבר שנוגעת אליה, קבעה ארבע הוראות שאנחנו נראה אותן בצורה מסודרת, ולאחר מכן נתמצת את ארבע הנקודות שאנחנו חייבים לזכור. רבותיי, נתחיל עם מס שבח על דירת מגורים. מס שבח על דירת מגורים, כאשר אנחנו מוכרים מ-2014 ואילך דירת מגורים, הרי שישנן שלוש אפשרויות. אפשרות אחת כמובן יכולה להיות שנזכה לפטור. הפטור הרגיל הוא רק פטור אחד. איזה פטור? הפטור לדירה יחידה, 49 ב' 2. יכול להיות שנהיה זכאים לפטור, כפי שראינו אותו קודם לכן. במקרה שיש לנו כמה דירות, במקרה כזה אנחנו נהיה זכאים ללניארי המוטב, אבל כפי שנראה מיד, המחוקק הגביל את השימוש בלניארי המוטב בשנים הללו לשתי דירות בלבד. רבותיי, המחוקק לא היה מעוניין ליצור מצב שבעצם אנחנו מיד מקבלים לניארי מוטב על הכל, ולכן הוא הגביל אותנו לשתי דירות בלבד. דרך אגב, כאשר אנחנו עושים את המילה הגביל, צריכים לשים את המילה הגביל במחאות כפולות ומכופלות, מכיוון שמבחינה כלכלית, בעצם מה הוא נתן לנו? פטור. עוד פטור ממס. מכיוון שאם הוא נתן לנו עכשיו ליניארי מוטב לשתי דירות, כמו שנראה עוד מעט, ועד היום היינו זכאים, לפחות באופן פשוט, למכור דירת מגורים אחת פעם בארבע שנים, עכשיו קיבלנו מה? קיבלנו עוד דירה. שאפשר למעשה למכור אותה כמעט בפטור, לא בפטור מלא, כמעט בפטור. אם נמכור בראשון לראשון 2014, זה שקול בפטור. מיד נראה ונרחיב בעניין. רבותיי, וכמובן, צריך לזכור את התהום שהיא לפתחנו. אם אנחנו לא זוכים לפטור ממס, ואם אנחנו לא בליניארי המוטב, רבותיי, המשמעות היא חמורה מאוד. המשמעות היא מיסוי מלא, כולל פיצול ליניארי לשלושת התקופות, לרבות המיסוי המלא בשיעורים הגבוהים ביותר. בואו נתחיל בצורה מסודרת. רבותיי, לגבי הפטור של סעיף 49 ב' 2, אנחנו כבר ראינו אותו, ראינו את הדרישות של סעיף 49 ב' 2. בקצרה, הסעיף דורש מאיתנו להחזיק בדירה כדירה במשך 18 חודשים. הסעיף קובע מחזוריות של 18 חודשים בשימוש בפטור הזה. הסעיף כפוף לאותה תקרה ידועה של 4.5 מיליון ש"ח, שמעבר לה יש לנו את אותו חישוב ליניארי מוטב. אנחנו ראינו גם שדירת ירושה לא נספרת לצורך השאלה כמה דירות יש לנו, וראינו גם שהסעיף לא יחול לגבי דירות שלא נספרו לאור החזקה המקלה שבסעיף 49 ג' והם לא יזכו בפטור שבסעיף 49 ב' 2. זה מה שראינו כבר בחלק הקודם של הדיון שלנו. בכל הנוגע לסעיף 49 ב' 2, נקבעה ההוראה ברורה בנוגע לתקופת המעבר. נקבע שבתקופת המעבר, הסעיף לא יחול על מי שבתאריך הראשון לראשון 14, היו לו יותר מדירה אחת לאחר החלת החזקה המקלה שבסעיף 49 ג'. כלומר, אם אתם זוכרים, אנחנו אמרנו שסעיף 49 ב' 2 החדש מבטיח לנו ללא ספק פסקי דין שיעסקו באלו מקרים, במקרים שבהם אדם היו לו כמה דירות מגורים, וביום ראשון הוא העביר את הדירות הללו לכל מיני, כך שביום שני הוא יישאר עם דירה יחידה, ואז הוא ימכור אותה לפי 49 ב' 2. רבותיי, בכל הנוגע לתקופת המעבר, כלומר לכל השנים הללו, עד ראשית שנת 2018, המחוקק סתם את הגולל על תכנוני מס מהסוג הזה, מכיוון שהוא קבע שמה קובע? התשובה היא התאריך הראשון לראשון 2014.
אם בתאריך הראשון לראשון 2014 היו לנו יותר מדירה אחת, הרי שבכל תקופת המעבר לא יחול עלינו סעיף 49ב2. רבותיי, אין ספק שההוראה הזאת היא הוראה בעלת גוון טכני. מצד אחד אפשר להבין את ההיגיון שבה, מצד שני, ללא ספק גם אנחנו ניקלע לכל מיני סימני שאלה וכל מיני אבסורדים, מכיוון שיהיו מקרים שבהם בראשון לראשון 2014 הייתה לי רק דירה אחת. נניח שלאחר מכן רכשתי עוד דירות, ובהמשך התקופה ביצעתי כל מיני תכנוני מס למינם. רבותיי, במקרה כזה ההוראה המקבילה הזאת, תעצור אותי או לא תעצור אותי? התשובה היא כי באחד לאחד היא לא היה לי כלום, אז היא לא תעצור אותי. היא לא תעצור אותי. אין ספק שלא בדיוק לזה כיוון המחוקק, אבל זאת הוראת המעבר. המועד הקובע הוא הראשון לראשון 2014. רבותיי, בואו נראה דוגמה. לייעל שתי דירות מגורים. דירה אחת שווה 100 מיליון, ודירה שנייה שווה 4.5 מיליון. יעל לא מכרה דירת מגורים בפטור בארבע השנים האחרונות. ומחר בבוקר, בעזרת השם, יעל מתדפקת על דלתות המשרד שלכם ושואלת אתכם מחר מה לעשות. רבותיי, לכאורה, יש מגוון שיקולים, אני לא טוען שתמיד זה נכון, אבל באופן פשוט, אם היא רוצה למכור בפטורים ממס כמה שיותר מהר ועם פטורים כמה שיותר מקיפים, מה כדאי ליעל לעשות? התשובה היא שתמכור מיד היום את אותה דירה גדולה ששווה הרבה מעבר לתקרה, שהיא תמכור אותה כבר היום, מכיוון שהיום אין לנו בכלל תקרה. אותה היא תמכור בפטור לפי 49ב1, כי 49ב1 עדיין הוא חי וקיים, ואת הדירה השנייה היא תמכור לפי 49ב2. רבותיי, את הדירה השנייה, מתי היא יכולה למכור לפי 49ב2? התשובה היא מיד. התשובה היא מיד, החל מהראשון לראשון 2014. האם דרך אגב היא יכולה למכור את זה היום? לא, למה לא? כי בנוסח הקיים כיום של 49ב2, בארבע שנים האחרונות בו זמנית, יש לה יותר מדירה אחת, יש לה שתיים. אבל לעומת זאת, ההוראה הזאת הרי בטלה מאז 2014, ולכן מיד בראשון לראשון 2014 היא תוכל למכור את אותה דירה שווה 4.5 מיליון. כמה מס היא תשלם עליה? התשובה היא אפס. התשובה היא אפס, ברור, כי אנחנו בתוך התקרה ואין עם זה, ואין עם זה שום בעיות. לא, להוריש שהיא לא יכולה בחייה. להוריש שהיא לא יכולה בחייה מכיוון ש... אוקיי, היא יכולה לתת מתנה. היא יכולה לתת מתנה, זה אפשרי, זה אפשרי. רבותיי, מה יקרה אם יעל באה אליכם, כמובן אליכם, אבל באה רק אחרי הראשון לראשון 2014, במקרה כזה יהיה ליניארי מוטב. כלומר, לאמיתו של דבר, גם במקרה כזה זה לא מאוד נורא, מכיוון שיהיה ליניארי מוטב, יהיה ליניארי מוטב ששקול כמעט כפטור על שתי הדירות וכו'. למה על שתי הדירות? התשובה היא אנחנו ממשיכים עם הוראת השעה. אנחנו ממשיכים עם הוראת השעה. רבותיי, הוראת השעה בכל הנוגע לליניארי המוטב. אנחנו זוכרים שמ-2018 כמה דירות אפשר יהיה למכור בליניארי מוטב? כמה שאתה רוצה. כמה שאתה רוצה ללא מגבלה. זה מ-2018. אבל בתקופת המעבר נקבעה מגבלה. נקבע ששתי דירות מזכות יהיו זכאיות בתקופת המעבר לשיעור המס הליניארי המוטב שקבוע בסעיף שראינו, ואותו מרכיב שיזכה לליניארי המוטב לחלק שעד 2014 לא ימוסה, והיתרה תמוסה בשיעור מס של 25% בלבד. חברים, צריכים להתקיים מספר תנאים. ראשית, בשביל לזכות בליניארי המוטב, אנחנו חייבים שאחת מהדירות, אחת משתי הדירות, הייתה יכולה להיות זכאית ל-49ב1, אם עדיין הוא היה תקף. כלומר, אנחנו צריכים לצפות קדימה ולשאול את עצמנו, האם בטווח של המחירה אנחנו נהיה זכאים ל-49ב1. אם כן, אנחנו נהיה זכאים
לליניארי המותר. לגבי אחת מהדירות. לגבי הדירה השנייה לא צריך. לגבי, מספיק שאחת מבין השתיים זכאית ל-49 בית אחת, ולגבי השנייה לא צריך. רבותיי, תנאי נוסף. אם מכרתי ב-2013, אני יכול לקרוא שתיים ב-2014. תראו, אני אומר לכם את הדבר הבא. בהפסקה, ניגש אליי עורך דין ניר שובלי, שהוא אמר לי שלגבי הוראות המעבר הללו, עוד יישברו קולמוסים. יישברו קולמוסים מכיוון שנכון להיום, רשות המיסים נוקטת בפרשנות מקלה. היא, ואני שמעתי את הדברים מהם בכמה וכמה פורומים, היא מאמצת גישה מקלה בכל הנוגע להוראות המעבר הללו. אבל חזקה על מנהלי מיסוי מקרקעין במשרדים השונים שיתחילו להרהר בה' ובעין על הפרשנות המקלה הזאת, מכיוון שהניסוח של הוראת המעבר הוא במובנים רבים לוקה בחסר. אני אציג כאן לפניכם את הפרשנות כמו שהיא מקובלת כיום על ההנהלה של רשות המיסים. אני מפורש אומר, ובחלק מהמקרים אני אפילו אציין את הדברים במפורש, שיש עניינים מסוימים שהם במידה מסוימת לא מאורגנים עד תום בלשון החוק, ולכן בהחלט יכול להיות שבעניינים הללו כדאי להיות זהירים. כדאי להיות זהירים, מה זה אומר? זה אומר שבהרצאה הבאה, כאשר יעמוד פה עורך דין שי אהרונוביץ' ויצלמו את ההרצאה הבאה, כדאי לשאול בכל רם, ולקבל תשובה, והתשובה שכרגע תקבלו היא תהיה התשובה המקלה, מכיוון שזאת העמדה כרגע ברשות המיסים, והנה לנו, אנחנו נהיה מוגנים. רבותיי, בואו קודם כל נראה את התמונה בכללותה, ברשותכם. רבותיי, בואו נראה את העמדה, בואו נראה קודם כל את ההוראה בכללותה, נראה דוגמאות, ולאחר מכן בשמחה, אם יהיו הערות. אז ראשית אמרנו שאנחנו זכאים לליניארי מוטב רק ביחס לשתי דירות. כאשר תנאי ראשון הוא שאחת מן הדירות תהיה זכאית לפטור שבסעיף 49 ב' 1. נכון להיום, הפרשנות המקובלת היא שלא צריך להמתין עד למועד שבו באמת אנחנו נהיה זכאים ל-49 ב' 1, ודי בכך שאנחנו רואים על ציר הזמן שבאמת נהיה זכאים לזה, כבר אז אפשר למכור לפחות את הדירה הראשונה בליניארי מוטב. רבותיי, תנאי מצטבר נוסף, תנאי מצטבר נוסף, מיד נראה דוגמאות ואז יהיה ברור יותר. רבותיי, תנאי מצטבר נוסף, המחירות אינן לקרוב כמשמעותו בסעיף 1 לחוק. מה זה אומר כמשמעותו בסעיף 1 לחוק? זה אומר שאח שלי הוא קרוב שלי, כן או לא? התשובה היא כן. מדוע כן? רבותיי, ההוראה הזאת היא מחמירה, מכיוון שאיפה שללו את הקרבה ביני לבין אחי, בסעיף 62, בכל הנוגע לפטור ממס, אבל בהוראה המחמירה הזאת, מפנים לסעיף 1 לחוק, שבסעיף 1 לחוק, אך הוא בהחלט קרוב. זה אומר שהמחירות אסור שיהיו לקרוב, אפילו אם זה בתמורה. רבותיי, אני מודה שלפחות התחושה שלי כאן היא, שמישהו קצת הפריז על המידה, מכיוון שעם כל הכבוד, אם אח שלי מכיר את הדירה שלי, והוא רוצה לקנות ממני את הדירה בשווי שוק, מה פסול בכך? אבל צריכים להיות זהירים, מכיוון שבמקרה כזה, אנחנו לא נהיה זכאים לליניארי המוטב. רבותיי, תנאי נוסף, תנאי שלישי מצטבר. עם הדירות. מה זה? נכון, אמת לעמיתה. אנחנו עכשיו מדברים מ-2014 עד 2018. אתה צודק. רבותיי, אם הדירות התקבלו במתנה לפני הראשון לראשון 2014, צריכות לחלוף תקופות הצינון שבסעיף 49ו כמתכונתו אז. כלומר, תקופות הצינון, נכון, הקודמות, זה טוב ליהודים או רע ליהודים? באופן כללי זה טוב. רבותיי, דוגמאות. אדם, סליחה, לפני דוגמאות נזכיר עוד הוראה שנקבעה במסגרת הוראות המעבר, הוראה אנטי-תכנונית. המחוקק, בכל הנוגע למתנות שניתנות לקרובי משפחה, בכל הנוגע לפטור ממס, המחוקק חסם אותנו באמצעות איזה סעיף? 49ו. המחוקק אבל חשש מאותו חשש
של מתן מתנות לקרובים על מנת למקסם את ההקלות, הוא חשש הפעם הליניארי המוטב. ולכן מה הוא קבע? הוא קבע שכאשר אם מישהו נותן מתנה בתקופה שהיא מהיום עד תום תקופת המעבר, כלומר עד סוף שנת 2017, הרי שיראו במקרה כזה את נותן המתנה כאילו הוא המוכר. בואו נחזור על זה. אדם שנתן במתנה לפי סעיף 62 לחוק, כלומר בפטור ממס, דירה בתקופה שבין הראשון לשמיני 2013 עד לתחילת שנת 2018, כאשר תמכר הדירה, יראו אותו כאילו הוא מכר את הדירה. המטרה, למנוע העברת דירות בין קרובים, מתוך מטרה למקסם את ההטבה שבליניארי המוטב. רבותיי, ההוראה הזאת חלה רק לעניין הליניארי המוטב, היא לא חלה לעניין פטור ממס. זה אומר שאם אנחנו נתנו מתנה לפי סעיף 62, אם נתנו מתנה לקרוב שסעיף 62 חל עליו, ואותו קרוב ימכור את הדירה וירצה ליניארי מוטב, קובעת הוראת המעבר שיראו כאילו מי מכר את הדירה, כאילו נותן המתנה, כאילו נותן המתנה. רבותיי, זה אומר שרצו למנוע מצב שאדם שיש לו כמה דירות, יחלק את הדירות וכולם ימכרו בליניארי מוטב. שאלה למחשבה, רבותיי, מה הדין אם אני, תסלחו לי שאני נותן דוגמה פנטזיה על עצמי, נניח שאני מקבל את המתנות הללו, אוקיי? אני מקבל את הדירות הללו, יש לי שתי דירות שלי, פלוס שתי דירות כאלו שקיבלתי במתנה, נניח מאבא. אומר לי כאן הסעיף, שכאשר אני מוכר שתי דירות שאבא נתן לי במתנה, יראו את הדירות הללו כאילו מי נתן אותם, כאילו מי מכר אותם. אבא. אז עכשיו אני שואל אתכם. אז אולי, אבא, אז אבא כבר לא יכול למכור יותר, נכון? אבל אם רואים את המוכר כאילו מי הוא, אבא. אז זה אומר שאני לא מכרתי. אז אם אני לא מכרתי, לכאורה יש לי עוד שתיים, שאני יכול למכור בליניארי המוטב. אז הנה מה טוב ומה נעים, הוצאנו ארבע דירות בפועל בליניארי המוטב. ספק בעיניי. ספק בעיניי, האם לזה התכוון המחוקק, אבל מבחינת לשון החוק, רבותיי, אנחנו, לא אנחנו, המחוקק עלול להיות בבעיה בהקשר הזה. אז אם כך, זאת ההוראה האנטי-תכנונית. חברים, בואו נראה דוגמאות. דוגמאות שימחישו לנו את הדברים. יצחק קיבל בירושה קרקע. יצחק בנה על גבי הקרקע שתי דירות השוות 10 מיליון כל אחת. הבנייה הסתיימה בתחילת שנת 2014. יצחק לא ניצל פטור ממס בארבע השנים האחרונות. רבותיי, פטור ממס יצחק יוכל לקבל, כן או לא? לא. התשובה היא לא. למה לא? אין, למה נגמר? כי כמה יש לו? שתי דירות, אין לו פטור. רבותיי, אין לו פטור. אם אין לו פטור, אם אין לו פטור, אז אנחנו עכשיו מדברים על הליניארי המוטב. מתי יוכל יצחק למכור את הדירות כמעט ללא חבות במס? רבותיי, מה התשובה? רבותיי, הוא יוכל לעשות את זה לכאורה, לכאורה, מתי יוכל לעשות את זה רבותיי? מיד. למה מיד? התשובה היא פשוטה. אבל רק שנייה, למה מיד? אמרנו אבל שצריכים להחזיק 18 חודשים בדירה כדירה. רבותיי, זה לא רלוונטי. למה זה לא רלוונטי? כי הדרישה הזאת היא על הפטור, אתם אומרים בצדק. הדרישה הזאת של להחזיק 18 חודשים בדירה כדירה, היא נאמרה רק בסעיף 49(ב)(2), נכון? לגבי הפטור, אנחנו לא בפטור, אנחנו בליניארי המוטב. רבותיי, הליניארי המוטב, מה התנאי שלו? שאני זכאי לפטור לפי סעיף 49(ב)(1) על אחת מהדירות. רבותיי, במקרה הזה אני זכאי, ולכן אני יכול למכור שתי דירות בליניארי מוטב. אם אני מוכר, אם אני מוכר שתי דירות בליניארי מוטב בתחילת שנת 2014 או קרוב לזה,
רבותיי, התוצאה היא כמעט אפס. התוצאה היא כמעט אפס. מה יהיה הדין? בואו נמשיך. מה זה? אנחנו עוד מעט נדבר על זה. עוד מעט אני אציג תכנון מס, בזה נסיים בהקשר הזה. יום רכישת הקרקע, לא היום שבו זה הופך לדירת מגורים. יש פרשנות בחווק, זה נכתב במפורש. זה נכתב במפורש לגבי תחילת פרק 51, יש שם דוגמה מפורשת בהקשר הזה. רבותיי, מה יהיה הדין אם יצחק בנה דירה אחת בלבד? הבנייה הסתיימה בסוף שנת 2017, והוא רוצה למכור בפטור ממס לפי סעיף 49(ב)(2). רבותיי, מה הדין במקרה כזה? אם אתה רוצה פטור, אתה חייב מה לעשות? אתה חייב להמתין עד שהדירה תשמש למגורים במשך 18 חודשים. אתה ממתין את התקופה הזאת, ואז כשאתה ממתין את התקופה הזאת, אתה תקבל את הפטור עד איזה סכום? עד 4.5 מיליון. ומשם ואילך יהיה ליניארי מותר. רבותיי, אני מעיר את תשומת לבכם, שבחלק מהמקרים יכול להיות מצב שיותר נבון יהיה לא לחכות לפטור. מדוע? כי אל תשכחו שבליניארי המוטב, ככל שאתם מתרחקים מ-2014, החלק החייב גדל. רבותיי, אם החלק החייב גדל, זה יכול להגיע למצב שזה לא כדאי. יכול להיות שעדיף מהר יותר למכור בליניארי מוטב, מאשר להמתין 18 חודשים, ואז לזכות לפטור עד גובה התקרה. רבותיי, עוד דוגמה. נניח שלידידנו יוסי יש כיום, היום זה היום, יש כיום 3 דירות מגורים, והוא רוצה למוכרם ללא מס ב-4 שנים הקרובות. אלה הם התוכניות שלו לעתיד. מה שווי הדירות? הדירה הראשונה שווה 30 מיליון, הדירה השנייה שווה 20 מיליון, והדירה השלישית שווה 4.5 מיליון. יוסי לא מכר דירת מגורים בפטור, בארבע שנים האחרונות. רבותיי, מה כדאי ליוסי לעשות? רבותיי, מה הוא יכול לעשות? בואו נחשוב על זה ביחד. קודם כל, היום מיד הוא מוכר איזה דירה? נכון, עזבו אותנו מתקרות, הוא מוכר מיד את הדירה היקרה. רבותיי, הוא נותר עם שתי דירות. הוא נותר עם שתי דירות, זה אומר ש-49(ב)(2) רלוונטי או לא? לא רלוונטי. מה שנשאר לו זה ליניארי מותר. בשביל ליניארי מוטב, הוא צריך לדעת שמתוך שתי הדירות הללו, אחת הדירות תהיה זכאית ל-49(ב)(1). בואו נבדוק את עצמנו. רבותיי, שתי הדירות שנותרו, אחת מהן תהיה זכאית ל-49(ב)(1), כן או לא? רק ב-2017. התשובה היא ב-2017, אבל זה אומר שבתוך תקופת המעבר, יש לנו אחת שהיא אמורה להיות זכאית ל-49(ב)(1). אתה צודק במה שאתה אומר. באופן כללי, תמיד יהיה. רבותיי, זה אומר שדירה מספר 2, אנחנו יכולים למכור כבר היום, מיד, ב-1.1.2014, אנחנו נמכור אותה בליניארי מוטב. רבותיי, תשימו לב, זאת חגיגה. אני רוצה שתהיו ערים לזה. רבותיי, זאת חגיגה. מדוע זאת חגיגה? מכיוון שבעבר, עד תיקון החקיקה הזה, שלכאורה הוא מחמיר, לכאורה הוא מקשה על בעלי הון וכולי, רבותיי, עד תיקון החקיקה הזה, אם היינו מוכרים דירה אחת ששווה 30 מיליון בפטור, היינו צריכים לחכות כמה זמן? התשובה היא 4 שנים. עכשיו אנחנו מוכרים את הדירה השנייה שהיא שווה 20 מיליון, לא בפטור. מה פתאום בפטור? רק בליניארי מוטב. אבל הליניארי המוטב הזה שקול מבחינה כלכלית למה? לאפס, שקול לפטור. רבותיי, אז את זה מכרנו מיד. מה לגבי הדירה השלישית? רבותיי, מתי אפשר למכור את הדירה השלישית? עורך דין שובלי, מה אתה אומר? אוקיי. 4 שנים אחרי המועד שבו אנחנו ניצלנו את 49(ב)(1), מ-2013, נמכור את דירה מספר 3. רבותיי, מה יקרה? דירה מספר 3, כמה היא שווה? 4.5 מיליון. מה יקרה במקרה כזה? לא פטור, ליניארי מוטב. ליניארי מוטב. רבותיי, תשומת לבכם, אנחנו מזלזלים בליניארי המוטב, אבל אני רוצה שנהיה מאוד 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 זהירים. מדוע? מכיוון שלא כתוב פה מתי נרכשו הדירות. רבותיי, אם הדירה הזאת
אם דירה מספר 3 נרכשה לפני שנה, רבותיי, ואנחנו נחכה עם הליניארי המותר עד סמוך לתום 2017, כי זה המועד שנהיה זכאים. רבותיי, במקרה כזה הליניאריות תהיה לרעתנו, מכיוון שנתח גדול יותר בחלק היחסי יתברר לנו כחייב. רבותיי, במקרה כזה, יכול להיות שחכם עיניו בראשו, מה יעשה? ימתין. רבותיי, ימתין. אמת לאמיתה. מדוע ימתין? מכיוון שרבותיי, הוא נותר עם דירה אחת יחידה, נכון? בראשון לראשון 2018, הוא יוכל למכור את הדירה היחידה הזאת לפי סעיף 49(ב)(2), וממילא הוא בתוך התקרה, וממילא הכל פטור, הכל פטור. רבותיי, תשימו לב, זה מורכב, מכיוון שעורך דין שיבצע עסקאות בתקופת המעבר, יהיה חייב להיות מודע לשיקולים הללו. מכיוון שאני לא הייתי רוצה למצוא את עצמי בתור עורך דין, שהלקוח שלו, הוא אמר לו, אין שום בעיה, זה ליניארי מוטב, זה כמעט שקול לפטור וכו', אבל הוא לא בדק את הליניאריות, והתוצאה יכולה להיות שהוא ימוסה במרכיב שאינו משמעותי, ואילו אם הוא היה ממתין כמה חודשים בודדים, הוא היה בהחלט זוכה לפטור ממס מלא. רבותיי, אני רוצה לסכם. אני רוצה לסכם ולומר שבכל הנוגע להוראת המעבר, לתקופת המעבר, יש למעשה 4 נקודות שאותם אנחנו חייבים לזכור. נקודה ראשונה, ברור לחלוטין שמי שלא זכאי לפטור ממס, או שלא זכאי לליניארי מוטב, מה חל עליו? התשובה היא שיעור מס מלא. שיעור המס הגבוה בהתאם לפיצולים הליניאריים הגבוהים. זאת נקודה ראשונה. רבותיי, נקודה שנייה. הפטור שבסעיף 49(ב)(2), הפטור היחיד שנותר, שהוא ניתן לדירה יחידה, הוא יחול בכל התקופה הזאת רק על מי שבתחילת 2014 הייתה לו דירה אחת בלבד. רבותיי, זה היום הקובע. הראשון לראשון 2014, זה בהחלט יכול להוביל לאבסורדים, אבל זאת הוראת המעבר. בנוסף, בכל הנוגע, מי שיש לו שתי דירות, לא יהיה זכאי ל-49(ב)(2). אוקיי, רבותיי, נקודה שלישית שנקבעה בתקופת המעבר, שתי דירות מגורים, רק אותם אנחנו נוכל למכור בליניארי המוטב. ישנם תנאים מצטברים, תנאי ראשון, זה שאחת מהדירות הייתה זכאית ל-49(ב)(1) עם הסעיף היה בתוקף. תנאי שני, המחירה היא לא לקרוב, אפילו אם זה בתמורה. ותנאי שלישי, אנחנו כמובן נזהרים מתקופות הצינון של 49(ו). בנוסף... נכון, תהיה זכאית, שאחת הדירות תהיה זכאית. נכון, אמת לאמיתה. אם אחת מהדירות תהיה זכאית בעתיד, אני יכול כבר היום למכור את הדירה השנייה, את הדירה האחרת. והנקודה הרביעית והאחרונה שנקבעה בכל הנוגע לתקופת המעבר, ההוראה האנטי-תכנונית שאומרת שבמתנות מהיום ועד סוף שנת 2017, יראו לעניין הליניארי המוטב את נותן המתנה כאילו הוא המוכר. רבותיי, 2018, מבט קצרצר. רבותיי, המחוקק, יצר מערכת שלאמיתו של דבר היא לחלק מהאנשים חגיגה, לחלק מהאנשים הרבה הרבה פחות. רבותיי, הדוגמה הזו, אם ישנו אדם שיש לו 20 דירות מגורים, כמו שהזכרנו קודם לכן, בעבר, עד לאחרונה, היום, הוא יכל למכור דירות כאלו רק תוך איזה פרק זמן? 80 שנה. התשובה היא 80 שנה, מכיוון ש4 שנים לכל דירה כפול 20, 80 שנה. חברים, מראשית שנת 2018 הוא יוכל למכור את כל הדירות הללו, לכאורה, אולי אפילו באופן מיידי. רבותיי, הוא יכול למכור אותם בליניארי מוטב. רבותיי, זה אומר שיש לנו כאן הטבת מס אדירה, שאני מוכרח להודות שאני לא משוכנע שחברי הכנסת שחוקקו את הסעיף הזה מודעים עד תום לגובה ההטבה שהם נתנו כאן. רבותיי, בעלי הון
שיש להם נכסים רבים, המחוקק כאן מחק להם את כל השבח על הנכסים הללו. זאת הוראה מדהימה. רבותיי, זאת הוראה מדהימה. מנגד, ודאי, רבותיי, מדובר פה במיליונים רבים שהועברו לכיס של פלח אוכלוסייה חזק. רבותיי, מנגד, נראה שהמחוקק קצת הפריז על המידה. מדוע? מכיוון שאדם שבסך הכל כל חטאו הוא, שיש לו דירה שהוא גר בה, וחוץ מזה הוא החליט, במקום לשים את הכסף בחשבון הבנק, הוא החליט לקנות נכס קטן להשקעה. רבותיי, במקרה כזה אותו אדם כבר כמה נכסים יש לו? יש לו שתיים. ומה לגבי פטור ממס? התשובה היא שישכח מזה. רבותיי, עם כל הכבוד, בעולם הרחב מקובל להעניק פטור ממס לנכס שמשמש אדם למגוריו. יש בזה היגיון עמוק. רבותיי, זה נועד לאפשר תנודתיות בתוך המדינה. אדם עובר מקום מגורים, הוא צריך לעבור לגור במקום, עובר מקום עבודה, הוא צריך לעבור לגור במקום אחר. נולד לו עוד ילד, המשפחה שלו התרחבה, הוא מרוויח קצת יותר, הוא רוצה לחיות בדירה גדולה יותר. רבותיי, עם כל הכבוד, במקרה הזה הוא כבר לא יהיה זכאי לפטור ממס, וכאן נראה שהמחוקק החמיר יתר על המידה. אבל זה החוק שלפנינו, ואין שום ספק שבמסגרתו אנחנו צריכים לדעת לפעול. חברים, תודה רבה לכולם, ולהתראות בשבוע הבא. שאלות בשמחה.